ערב טוב, היום אני רוצה לספר לכם על אתר מדהים שנקרא לא רלוונטי. האתר הזה מאכלס בתוכו מידע באופן התנדבותי של כל מכתבי השרשרת שקיימים ומעודכן, ובמיוחד חשוב לראות כאשר אתם מקבלים מכתב שרשרת האם יש המלצה לא להעביר אותו, ויש גם את הנימוקים. מכתבי השרשרת יוצרים עומס על השרתים של הוואטסאפ, או לא משנה מי שמעביר את ההודעה, והם מבוצעים למעשה על ידי האקרים או דומים להם כפשע שאין לו שום דבר לטובתם. אז ראו, קיבלתם בוואטסאפ מידע שמישהו זקוק לסוג דם זה וזה, תרומת דם, שאתם תבדקו באתר לא רלוונטי, פתאום תגלו שהאדם הזה לא זקוק יותר לתרומה, וגם אם תנסו להתקשר לטלפון שנמצא שם, לא יהיה הוא יהיה לא מחובר. אז זהו להיום. זה הטיפ שלי להיום.